אם היית מכירה את האזור. לא, אני גם גרתי בתל אביב, גרתי מול הסינמטק שנים. אבל אם היית... נו פס, בתי נו פס. זה בעצם נעליים, נכון? זה נכון, זה גם נעליים וגם קצת ביגוד, תיקים. אנחנו בעצם עם השותף שלי, שגם קוראים לו איגור, הרבה זמן בתחום עסקי, חיפשנו משהו מעניין לעשות, לשמח את העולם. הוא היה בביקור בטורקיה, חיפש מה בדיוק לעשות, עבר ברחוב וראה את החנות. אחד החנויות של דוגו. זה רשת עולמית שיש את זה בארצות הברית, יש את זה בכל אירופה. המותג נולד בעצם בשנת 2006, ואנחנו החלטנו שצריך גם לשמח את מדינת ישראל, להביא את זה לפה. היינו אצלהם במפעל, ראינו איך כל זה עובד. המפעל נמצא באזמיר בטורקיה. אנחנו ביקרנו שם, ראינו איך זה עובד. זה נראה כל כך יפה ומגניב, בגלל שיש גם תרומה לבעלי חיים. במפעל עצמו רצים בעלי חיים, כלבים, הם אוהבים את כל הטבעוניות וכל התרומה לבעלי חיים. ואנחנו הבנו שאנחנו רוצים להתחבר לזה. והתחלנו במסע ומתן, התחלנו עם חנות ראשונה. לפני כמה זמן התחלתם? התחלנו, החנות הראשונה נפתחה בספטמבר 2016. כן, זה בעצם לפני ארבע. איפה? בדיזינגוף סנטר. וזה הולך? זה הולך ברוך השם, אנשים חוזרים ויש פידבקים מאוד יפים, אנשים מתלהבים מזה. העיצובים מדליקים, נכון? אולי קצת העיצובים שלכם. גם העיצוב יפה וגם נוח. זה נוח להליכה, לכל הדברים, למה שזה מיועד. זה נוח לאנשים. עד עכשיו? תלי הוא פה, תלי. ממש מבריך. מה? בזוגות של נעליים. אתם יודעים, הקונספט הזה שזה לא רק פרינט מיוחד, זה גם הרבה פילוסופיה. משפטים של בוב מרלי. מודפסים כמו שלי למשל, אוקיי? המשפט של מרלין מונרו, שכל אישה לוקחת את הנעל עם המשפט של מרלין מונרו, היא מרגישה ממש קרוב לאישה, האישה. אם אנחנו לוקחים נגיד כדוגמה צ'רלי צ'פלין, אז זה קצת מזכיר, מחזיר אותנו לזמנים של הסרטים שלו וגם קצת נוסטלג'י. חוץ מזה, הרבה אגדות, כמו הנסיך הקטן, ולפעמים אומרים שהנסיך הקטן זה אגדה לילדים, לא נכון. כל אחד מאיתנו משתמש בציטטות של הנסיך הקטן, 30 לפחות. ומה שרציתי לומר, שלפעמים זה המותג שלנו, שאתה נכנס, כל הקונספט והדיזיין, הוא מושך אותך ביחד עם כל התמונות, ואז בן אדם רואה את זה לפי המצב רוח שלו. זה מתחבר, כל בן אדם מתחבר לדברים, וזה גם, זה לא צבעוני, זה צבעים של בן אדם, שעדיין אנחנו כל אחד עם הצבעים שלנו. כן, זה הקונספט, הרבה שיקיות, הרבה מודה. אנחנו השתדלנו להביא ארצה הרבה טרנד ומודה, כי המותג שלנו הולך עם כל הטרנדים בעולם.